אתמול היה יום העצמאות האמריקאי, ואני אומר לעצמי, אני אלך ליריד, לזיקוקים, ואני אראה שם שרות סבתא, חלום שלי, ואני הייתי בטוח כשאני אגיע יהיה כזה שם. התפוח הזה מצופה בסוכר אדום על מקל, אז הגעתי, ולא היה. ואמרתי לרותם, כשאני מגיע הביתה, מחר על הבוקר אני קם, הולך לסופר, קונה דברים ואני מכין, וזה בדיוק מה שאני הולך לעשות עכשיו. אני הולך להכין את התפוח האדום על המקל עם הסוכר. בעיקרון זה קינוח ממש פשוט, רק לוקחים את הכל, מחממים על הגז וזהו. תוכלו להכין ולמכור בירידים. מה שאנחנו צריכים זה סוכר, סירופ תירס, מים, צבע מאכל אדום, אני רוצה גם שיהיה צבע מאכל מנצנץ בצבע אדום, ותפוחים ירוקים. הכי כיף לקחת תפוחים ירוקים כאלה, שאתם יודעים שהם חמוצים, ואז יש ניגוד בין הסוכר שהוא מאוד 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 מתוק, והתפוח שהוא מאוד חמוץ. ודבר נוסף, בגלל שהניגוד צבעים מטורף, כי הצבע יהיה ממש אדום של הסוכר, והתפוח מאוד ירוק, זה מאוד יפה לעין. אנחנו צריכים שיפודים או מקלות, לא משנה לי, מבחינתי תשימו אפילו כפית. קיריים, תבנית מרופדת בנייר אפייה או במשטח סיליקון, שזה הכי טוב, הסוכר לא ידבק. וסיר. הדבר הכי חשוב במתכון הזה, מדחום. בלי מדחום אי אפשר להכין את המתכון הזה. יש, דבר ראשון, כוס מים לתוך הסיר. דבר שני, 3 כוסות סוכר. ודבר שלישי, חצי כוס סירופ תירס. וכל פעם אתם שואלים אותי, אבל אין סירופ תירס, מה אני עושה? קודם כל, סירופ תירס אתם יכולים למצוא בכל חנות שמתמחה בדברי אפייה. ודבר שני, אם אין לכם סירופ תירס, אתם יכולים להשתמש בסירופ גלוקוז, שגם אפשר למצוא אותו בחנויות אפייה. אז אם אין סירופ תירס, יש גלוקוז, חייבים אחד מהם. מדליקים את הגז על חום בינוני ומחכים. תערובת הסוכר מתחילה להתחמם, זה השלב שאנחנו לוקחים את המדחום ובודקים. אנחנו צריכים להגיע ל-150 מעלות. בואו נדבר רגע על המדחום. אני משתמש במדחום לייזר, זה אומר שאני מכוון את האקדח לייזר לחום מסוים, הוא שולח קרן לייזר שמחזירה את החום בחזרה למכשיר. אתם יכולים להשתמש בכל מדחום שיש לכם, כמובן לא מדחום של חולי, אלא מדחום של אפייה, בישול, יש מלא סוגים. בקיצור, אני משתמש ספציפית בזה, אני נורא אוהב את זה, גם לתנור אני מודד חום עם זה, וזה הכי נוח לי, מדחום לייזר. 45.5. וכשאני עושה ככה, תראו מי מופיע לידי. הופה, הופה. אם זה לבחור אותי או את המדחום, זה המדחום, שיהיה ברור, היא בחרה. אבל אנחנו לא יכולים לשחק, אנחנו מצלמים עכשיו. אנחנו מכינים תפוח מסוכר, אנחנו לא יכולים לשחק. מתחיל להיות ריח של פארק כזה, נכון? של לונה פארק. וואי, איזה ריח. וואי! הנה, מתחיל לעלות. מחכים, צריך סבלנות, סבלנות. זה בערך אמור להיות רבע שעה, 20 דקות, וזה מגיע ל-150 מעלות. אני ב-105 מעלות. בינתיים שזה מתחמם לי, זה עוד שנייה מגיע ל-150 מעלות. אני לוקח את התפוחים, ואני לוקח מקל, שיפוד, כפית, מה שתרצו. לוקח את הצד המכוער של התפוח, ומכניס את השיפוד פנימה. בעדינות, אני לא רוצה שזה יחצה לי לצד השני, עד לאמצע. אמורים להרגיש את זה, שזה לא נכנס עד הסוף. זה 150! הגענו לטמפרטורה, אני עוצר את החימום עכשיו. שם את הסיר כאן, במקום ניטרלי, בלי חום. אני לוקח צבע מאכל אדום, כזה נשים כמות חמודה כזאת. כל צבע מאכל צובע אחרת לגמרי. אז עדיף שתשימו טיפה, 2, 3, ולהבין מה סוג הצבע שיש לכם וכמה הוא צובע. אז מתחילים במעט, מערבבים, רואים איך הצבע צובע ומוסיפים, ולא ישר לשים כמות גדולה. אני לוקח צבע מאכל אדום בנוסף, עם נצנצים, ונותן איזה כמה שפריצים כאלה פנימה. מערבב טוב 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 את הצבע, לא להיבהל, הצבע אמור להתבעבע פה. הכל מתחיל להיצבע בצבע אדום מהמם. כל הבועות האלה אנחנו רוצים להיפטר מהם, ולכן עכשיו אנחנו נניח שנייה את הסיר בצד. הסוכר יתחיל להתקרר, הבועות יתחילו להיעלם, הסוכר מתחיל להתייצב, האוויר מתחיל לצאת החוצה, הסוכר צבוע באדום חלק, מבריק ומנצנץ.
ואני ממשיך לערבב בלי להכניס אוויר פנימה. הכף לא יוצאת, נשארת רק בפנים, ואני מערבב את הצבע. אף על התוצאה. זה השלב שאנחנו לוקחים את התפוח וטובלים בתוך הסוכר האדום המנצנץ המתוק והטעים הזה שיצרנו. צריך להיזהר מאוד מלגעת בסוכר, כי אם תיגעו בסוכר, אתם לא רוצים לגעת בסוכר. אוקיי, אני לוקח את התפוח ונותן לו סיבוב בפנים. אני רוצה שיראו קצת את החלק הירוק, בגלל שאני רוצה שיהיה ניגודיות של הצבע. ויש לנו תפוח מסוכר מהמם. אם לא הגעתי לכל הקצוות, אני נותן לזה עוד נקודה כזאת של זה, ויש לי תפוח לוהט מהמם. אני נותן לו עוד קצת ככה, שכל הסוכר העודף ירד. הגענו לברק מושלם. כשהסוכר כבר מתחיל לרדת, אני עוצר, מניח, וזהו. זה מרגש אותי, כי כבר בא לתת ביס ולשמוע את אם זה נהיה קשה, פשוט תיקחו את הסיר, תניחו אותו על חום בינוני שוב, ותנו לסוכר שוב להיות שקוף, שוב להיות נוזלי. תנו לו את הזמן שלו בערך עוד 5 דקות עד שהוא יימס מחדש, ותוכלו לצפות את התפוחים הנותרים. מה שאני אוהב בעבודה שלי זה כשבא לי משהו מתוק ואני לא מוצא אותו, אני פשוט יכול להכין את זה בעצמי. אתם חייבים לראות כמה זה מבריק ומטורף. וואי! וואי! אני מאכל את הדברים האלה, נהיה כמו ילד קטן, כולי מתלכלך בסוכר, כולי מלא באושר. איזה טעים. אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם אהבתם את הסרטון תעשו לי לייק, תרשמו לי למטה בתגובות אם בא לכם שאני אכין עוד ממתקי פסטיבלים. אם אתם לא רשומים לערוץ זה הזמן, ותלחצו על הפעמון כדי להישאר מעודכנים. אני הולך ככה לתפוח שלי. ביי. את הכלים עם כל הסוכר אני פשוט לוקח, שם בכיור עם מים חמים, משרה קצת, והסוכר פשוט יימס בלי שנרגיש. לא צריך להתאמץ ולנסות עם כפית וסכין, חבל על הידיים, חבל על הכלים, וזה פשוט ייעלם.